כן, אנחנו נשארים בענייני עלייה. אלפי עולים חדשים מצפון אמריקה מגיעים לישראל מדי שנה. החלטה שללא ספק קשה מאוד לקבל. ארגון נפש בנפש עוזר לעולים הפוטנציאליים להתמודד עם הקשיים הצפויים כאן בארץ, והשבוע התקיים בניו יורק כנס ענק, יריד, אם תרצו, שמטרתו לענות לאלו שרוצים לעלות לארץ על כל השאלות. הנה הכתבה שהכנתי. כנס עלייה גדול של ארגון נפש בנפש בשיתוף משרד העלייה, הסוכנות היהודית וקק"ל, התקיים השבוע בניו יורק. הכנס משך אליו עולים פוטנציאליים שהגיעו להתעניין ולבדוק את האפשרויות וההזדמנויות שלהם בישראל. אנחנו צופים ל-1,500 יהודים שמגיעים מכל רחבי ניו יורק וגם מחוץ לניו יורק, כדי לבוא וללמוד על העלייה ועל האפשרויות החיים בישראל. אני יכול לוותר על הרבה דברים בניו יורק לא לעשות. יש דבר אחד שאני לא יכול לוותר עליו, וזה לעודד עלייה. לכן בעיניי זה אולי האירוע המרגש של השנה. אין לנו שום עניין להראות להם פנטזיות שישראל היא משהו שהיא לא. אנחנו רוצים להראות להם את ישראל כמו שהיא באמת, שלא יהיו להם אשליות, הם יגיעו לישראל מוכנים. נפש בנפש מארגנים כ-11 כנסים כאלה ברחבי ארצות הברית בשנה. הם מדווחים על כ-4,000 עולים חדשים מצפון אמריקה שמגיעים לישראל מדי שנה, ועל 90% שערות. נתון מרשים לכל הדעות. We are so, so excited. When I was dating my wife 15 years ago, I said to her, I said, look, I want to go out, but I really do want to live in Israel. And she said she did too. It's a final opportunity, like a transition year for us to say, okay, this is it, or if it's never going to happen. So that's why we're going now. הם רוצים לדעת שיהיה להם תעסוקה, הם רוצים לדעת אם יצליחו למצוא תעסוקה עוד לפני שהם יגיעו לישראל. המחסור ברופאים בישראל, למשל, מביא את הארגונים השונים לעודד עלייה של יהודים מתחום הרפואה. היום כרופא שרוצה לחזור לארץ, דבר ראשון לוקח זמן לקבל רישיון, זה תהליך מסוים. לאחר קבלת הרישיון צריך לדעת להסתדר גם עם המונחים המקצועיים בעברית שצריך ללמוד אותם מחדש. כבר קיבלתם פה החלטה, אתם חוזרים? אנחנו חוזרים, זה רק עניין של מתי. המשתתפים בכנס קיבלו שירותי ייעוץ והכוונה במגוון נושאים כמו נדלן, השמה וייעוץ פנסיוני. הכל במטרה לחסוך להם טרחה מיותרת בהליך הבירוקרטי בישראל. התחלתי חיים כעולה חדשה בחדר 15 מטר, והגעתי לאן שהגעתי, בגלל שכאשר בן אדם רוצה, הוא אמר, אין זו אגדה. People look at it as something like, you know, it's so big and it's so far and the language and the culture and they're right and all these things are true, but for somebody who really wants to come, it's possible. Sometimes you have to follow your dreams and this has been my lifelong dream. אני שמח שערוץ 20 בא ויראה את מה שקורה כאן ושידעו שהכיוון הוא מפה לשם ולא משם לפה. אז כל מי שחושב שבאמריקה מוצאים את הזהב על הרצפה, שיחשוב פעמיים. כן, כאן זה הבית.